רק חושב עליה, הזיכרונות במזוודה. אני לא בורח ואני יודע, היא לא נשארת עבודה. אם אין לחם אין אהבה, אני נוסע לסדר לנו עתיד. כמה זמן אפשר לחיות בלי עבודה, הזמן לא עוזר לי. שלום, ברוכים הבאים ל-eTrader, האתר שמאפשר לכם להשיג רווחים גבוהים במהירות C ובאופן מאוד פשוט. איך זה עובד? אם אתם חושבים למשל שמחיר הנפט הולך לעלות היום, אתם לוחצים לחיצה אחת על כפתור קול ומחליטים איזה סכום אתם משקיעים. נניח לדוגמה שהתחלתם מסכום של 1,000 שקלים. אם שער הנפט אכן עולה כמו שצפיתם, הרווחתם 70%, כלומר 700 שקלים. חושבים שהנפט דווקא ירד? תבחרו פוט. אין לכם סבלנות לחכות עד סוף היום? אתם יכולים לקחת אופציה לסוף השעה ולהרוויח את אותו סכום בתוך דקות. כל מה שאתם צריכים כדי להתחיל זה לפתוח חשבון בחינם. אז קדימה, תפתחו חשבון ותתחילו להרוויח. בהצלחה.